מלא. חינה לבן דוד, אני הולך לטרלל את הדודים במרוקאית. בואו איתי. דודה שולמית, שלום. היי. החלטתי לטרלל אתכם במרוקאית. לטרלל חופשי. מילה במרוקאית. עאוד. שלושה פירושים. תספר. וסוס. ותוסיף. ותוסיף. תותחים! תותחים! דודה, מי לדעתך האח או אחות במשפחה, מהדודים? לא, מה זה מצחיק אותי כרגע? לא! מצחיק אותי לאללה, מה זה אני? מי לדעתך, חוץ ממך, הדוד או הדודה, שיודעים הכי טוב מרוקאית במשפחה? מחלוף. מחלוף? יאללה, אורחים. מה קורה, מחלוף? בסדר גמור, אתה הפתעת אותי. החלטתי לטרלל אתכם במרוקאית היום. צד אחד, אחים. מצד שני גנב, מילה במרוקאית. חואן. חואן! עודק! מי לדעתך, הדוד או הדודה במשפחה שיודעים הכי טוב מרוקאית? חוץ ממני אין אף אחד. בקטע שגם שולמית אמרה את זה. איזה דוד אתה רוצה שנטרלל הפעם? לאח שלי שמעון. יאללה, הולכים לאבא. שלום אבא. שלום עננב. דה מחלוף אמר שהוא יודע לדבר הכי טוב מרוקאית, אבל אם כבר לטרלל, לטרלל אותך. זה סבבה? בוא ננסה. כינוי לבחור שמתנהג כמו בחורה, ומצד שני זה מראה, מילה במרוקאית. אמרה ז'רה. כמעט, כמעט. מריה. אהו מריה! הלאה! אבא, את מי אתה רוצה שנטרלל במרוקאית מהדודים, דודות? את לידיה. יאללה, הולכים ללידיה. וואו. שלום דודה לידיה, מה שלומך? שלום אבא, למה נשמע? ברוך השם. אבא אמר שהוא חושב שאת יודעת לדבר הכי טוב במשפחה במרוקאית. אני? כן. כן, מוכנה? מילה שאם אנחנו משנים אותה בהגיעה, בהגיעה של האות הראשונה, מצד אחד זה איבר בגוף, ומצד שני זה חיה. חיה? זה לב. לב. איקוד. תחיד. מה? איקוד. יפה. אני רוצה שתטרלל את ניסן. יאללה, הולכים לניסן. והקלה, איפה החתן והקלה? לערוס ולערוסה! דודה לידיה אמרה שאתה היחיד במשפחה שיודע יותר טוב מרוקאית מכולם. מסכים איתה? כן. מטלוק. שני פירושים למילה הזאת. מה הם? מטלוק זה משוחרר. משוחרר? ומטלוק גרוש. גרוש! תותח! ובהזדמנות זאת אני רוצה לאחל מזל טוב לדוד ניסן ודודה סולי, שתזכו רק לשמחות בעזרת השם, אוהב אתכם.